אמרתי אמנון יצחק משהו. ולמי אתה בא בטענה בעצם, מישל, במדינה הזאת? ראשון לאמנון יצחק, שאני לא יודע שמצאתי, אתה רואה, זה מה שמצאתי אצל הילד. יש לי ערימות כאלו שלו של אמנון יצחק, ובזה הוא יושן כל הלילה, שומע, מה זה, אני אאבד את הילד? חס וחלילה, אני אומר, אם הילד נאבד בלבנון, קרה, אבל פה הוא עוד חי, והוא נאבד לי, מה זה? אני לא אמרתי אמנון יצחק משהו. בכלל לא חזרתי מהרב אמנון יצחק, חזרתי ביום כיפור, הלכתי לבית כנסת ונשארתי עם כיפה, ולא יודע למה הוא ירב בכלל את הרב אמנון יצחק. אתה גם לא שמעת הקלטות של הרב אמנון יצחק? שמעתי רק בשביל לחזק אנשים, אבל לא שמעתי בשבילי למה אני כבר הייתי דתי. הכרתי אותו רק אחרי שנה וחצי, אחרי שחזרתי בתשובה. תודה רבה לך, מישל, תודה רבה לך, עורך דין שאול חדד. מה קרה לך? גם אתה הורה. 3. עוד הורה בוכה ומזועזע, כי לא מספיק אחד. עורך דין שאול חדד. מטרה? להמשיך ללבות את הזעם עם דגש על מושגים פליליים. תודה רבה לך, עורך דין שאול חדד. מה קרה לך? גם אתה הורה, גם אתה אב. אני כמעט איבדתי את ביתי. איבדת את ביתך? כמעט איבדתי את ביתי. והייתי צריך לגייס כוחות נפש עצומים. ולמעשה מה שהתגלה לי זה דבר מדהים. מתחת לאף שלי, מבלי שאני ארגיש, נכנסו אליי הביתה וגזלו את ביתי. מה זה? זה ממש גניבה של הבן אדם. ממש גניבה. לקחו אותה, נערה בת 16 וחצי, עשו לה שטיפת מוח. לקחו טיפקס, מחו לה על המוח ואמרו לה, כל מה שההורים שלך לימדו אותך ואמרו לה, איפה עשו לה את זה? היא הגיעה במקרה, הלוא הם פועלים במחתרת בדרך של גיוס. יש להם סוכנים שהתפקיד שלהם זה להביא אנשים שישמעו את ההרצאות של אמנון יצחק. היא הגיעה לשם מתוך סקרנות, מתוך תמימות. אמנון יצחק ודומים לו ניצלו את התמימות שלה, ניצלו את הפתיחות שאני חינכתי אותה לשמוע אנשים אחרים, לשמוע דעות אחרות. לקחו אותה מתוך סקרנות, שמעה הרצאה של הרב אמנון יצחק. שמה ימית, נכון? שמה ימית. מה הקשר שלך עם ימית עכשיו? תקופה ארוכה מאוד, היה נתק. בשלב מסוים היא אפילו אמרה, תראה, אם אתה תמשיך להפעיל עליי לחץ ולנסות לשכנע אותי לא ללכת בדרך הזאת, הם כבר הכינו לי משפחה אומנת. הם לקחו את הילדה שלי ורצו לקחת אותה ממני. החבר'ה האלה לא בחלים בשום אמצעי, ואני רוצה לומר לך שאני גיליתי שמדובר במנגנון יעיל ומשומן שעומד מאחוריו הרבה כוח, שהמטרה שלו, וזה הכי מחריד, לא לשם שמיים. זה מנגנון מאורגן יעיל? מנגנון מאורגן יעיל, הם סוכנים שעובד כמו השב"כ, עובד כמו השב"כ, מגייס אנשים, לוקח ילדים תמימים, חוטף אותם מבית הוריהם ומנסה להכניס אותם לעולם זר ומוזר. שאול, תודה רבה לך. אני רוצה לפנות לדוקטור משה גרנות. נשמע מפחיד, לא? אני ראיתי תוכנית פוליטיקה של יעקב אחימאיר, ששם בא עורך דין שאול חדד וטען שגזלו לו את הילדה מהבית בגלל הרב אמנון יצחק, שהיא שומעת קלטות של הרב אמנון יצחק. למעשה מה שהתגלה לי זה דבר מדהים, מתחת לאף שלי, מבלי שאני ארגיש, נכנסו אליי הביתה וגזלו את ביתי. אני במקרה לומד איפה שהוא גר, במושב בית העריף. קודם כל היא לא חזרה בתשובה. לפני שנה הסבא שלה נפטר, היא שמרה פעם או פעמיים שבת וזה הכל. מה זה? זה ממש גניבה של הבן אדם. ממש גניבה. לקחו אותה, נערה בת 16 וחצי. היום היא לא שומרת שבת, אני ראיתי אותה אישית, שהיא הולכת גם בפריצות, היא רוכבת על סוסים. וכל הדברים, היא אין לה חזות של חוזרת בתשובה בכלל. זה הכל. חילונית, אפשר להגיד חילונית. זה מנגנון מאורגן יעיל? מנגנון מאורגן יעיל, הם סוכנים שעובד כמו השב"כ. עובד כמו השב"כ. אנחנו בישיבת בית העריף עברנו מהישיבה למושב אחיעזר, בגלל שאבא שלה יצא נגד הישיבה הזאת, הוא לא רצה שתהיה ישיבה, הוא שלח מכתבים לכל המושב, נפתחה פה ישיבה, רוצים לעשות מושב חרדי, לא רוצים פה ישיבה, לכן עברנו ישיבה. אני במקרה ראיתי את אבא כמה פעמים, ובמקרה ראיתי את התוכנית הזאת. אז הלכתי לשאול, איך גזלו לו את הילדה? הלכתי לו, אני רואה את הילדה הרגילה, אז איך גזלו לו את הילדה? זר ומוזר. שאול, תודה רבה לך. אני רוצה לפנות לדוקטור משה גרנות, מפקח של משרד החינוך. ערב טוב לך. 4. מפקח במשרד החינוך, דוקטור משה גרנות. מטרה:
מפקח במשרד החינוך שכתב כבר 21 ספרים כנגד התורה, כדי שיוקיע את דרך התורה בכלל ואת הרב אמנון יצחק בפרט. זר ומוזר. שאול, תודה רבה לך. אני רוצה לפנות לדוקטור משה גרנות, מפקח של משרד החינוך. ערב טוב לך. מה דעתך על התופעה הזאת? אני רואה את כל הנושא הזה כחשיכה גדולה שנופלת עלינו. המהפכה הציונית קמה בגלל המהפכה החילונית. ויש לי תחושה עזה שהדת והחזרה אל הדת תוביל אותנו בחזרה אל הגלות. וברור שהחזרה בתשובה היא רק קצה של מה שקורה. אנשים מולטים מלידתם, מולטים במחשבות חשוכות לחלוטין, בשקרים, בעולם התוהו. ברור שבסופו של דבר בא אחד כמו אמנון יצחק ופשוט תופס את האנשים האלה בקלי קלות. קל מאוד לתפוס אנשים שכבר מוכנים על ידי הלעטה של מחשבות של נבחרות. אנחנו הנבחר, אנחנו, הספר הספרים הוא שלנו. כל המחשבות האלו מובילות רק לכיוון השלילי. נשמע אדם משכיל, לא? דוקטור משה גרנות, מפקח כללי במשרד החינוך, מחוז תל אביב. החזרה בתשובה היא נסיגה אדירה של מוח האדם. התנ"ך הוא ספר השקרים. אלוהים הוא השטן והאנשים הדתיים פתאים. הדת היהודית מציעה לבני האדם שקר, ובגלל שאנשים רוצים שישקרו להם, השקר מצליח כל כך הרבה שנים. הדתיים היו סרח עודף ובלתי חשוב במהפכה הציונית. אלוהים מתנהג בקנאות שטנית ביחס לשמו. לפני כשנתיים הופסקה עבודתו של גרנות במכללה פרטית בראשון לציון, שם העביר קורס בתנ"ך. את האפיקורוס הזה אנחנו לא רוצים, אמרו מנהלי המכללה. חמש, חברת כנסת זועמת במיוחד, דליה איציק. מטרה, כעת, כאשר הכעס כלפי הדת בכלל וכלפי הרב בפרט כבר קיים בליבם של הצופים, מה טוב יותר מאשר איש שמאל שייתן עצות חקיקתיות כיצד למגר תופעה זו מהחברה הישראלית. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת דליה איציק, יש איזשהו פתרון? הרי אנחנו חיים, אני חושב, במדינה חופשית. כל אחד יכול לעשות ככל העולה על רוחו, להאמין במה שהוא רוצה. בעיניי, המחוקק הוא הבעיה. יש פה לקונה בחוק. כשאדם בוגר או בגיר מחליט להיות דתי, זה לגיטימי. יש חופש, והחופש שלו ללכת ולעשות לעצמו עדה. והחוק מה צריך לעשות? אלא שהחוק איננו מתיר לקחת ילדים, קטינים, עד גיל 18, לפתות אותם בפיתויים חומרניים חומריים. אם החוק קיים, אז מהי הלקונה? אין חוק. הלקונה שקיימת בחוק היא אין הגדרה לפעילות, תסלח לי, מיסיונרית מהסוג הזה. ועל כן צריך המחוקק מיד להגדיר מהי העבירה הזאת, והעבירה שכזאת תהיה ממש עבירה עונשית, שאולי מדברת על 2 מאסר, 3 שנים מאסר. יצטרכו לקחת כל זקני מפא"י לבית סוהר, מה עשיתם בקיבוצים? השר יצחק לוי מטיל, תודה רבה לך, הרב יוסף בן פורת, אתה גם כן, אתה הרב של ישיבת אור שמח. אתה שומע את הדברים החמורים האלה, זה מזעזע אותך, זה עושה לך משהו? אל מול פאנל התוקפים שהצגנו עד עתה, ניצב רב בודד עם רשות דיבור מצומצמת, שיסנגר על הרב אמנון יצחק וישמש לא יותר מאשר עלה תאנה. וזאת על מנת להשלות את ציבור הצופים שיש כאן באמת דיון מאוזן. תודה רבה לך, הרב יוסף בן פורת, אתה גם כן, אתה הרב של ישיבת אור שמח. אתה שומע את הדברים החמורים האלה, זה מזעזע אותך, זה עושה לך משהו? כן, זה מאוד מעניין אותי. האם... מעניין אותך רב? כן, מאוד. האם זה לא תובע את כל חשבתי שהיית אומר שזה נוגע האם זה ללב. לא תובע את כל החברה לחשבון הנפש? למה זה קורה? למה אנשים רצים לרב אמנון יצחק? האם זה לא מחייב את כולם לחשבון נפש? אני אגיד לך, הרב אמנון יצחק יש לו הרבה חסרונות, כמו כל אחד מאיתנו. אבל יש לו יתרון אחד, שהוא אומר אמת.
הוא לא רץ לפריימריס, הוא לא רץ לשמיניות, הוא אומר את האמת. אתה מצדד הנוער הזה, בשיטות של ידידי אמנון הנכבד, יצחק? אתה מצדד? הנוער הזה במחקר שפורסם על ידי המכון הישראלי למחקר כלכלי, יש לו אי אמון במפלגות, 33% רק יש להם אמון במפלגות, בכנסת 41 יש להם אמון, בתקשורת 38, רגע אחד, מישל. אין לנוער